כל אדם מקבל אוהל זוגי. אמנם האוהל הוא זוגי, כזה שני מטר על שני מטר, אבל זה אוהל לאדם. אה, יהיה מזרונים בכל האוהלים, בכפר, בכפר התחרות, בסמוך למאהל. שירותים, אה, מקלחות, מים חמים, כל מה שאמרתי קודם, ועוד, אזור צ'יל-אאוט. המש... חשוב לנו מאוד שהכפר יהיה נוח. שמסיימים את הסטייג', מגיעים, שוטפים את האופניים, אה, מתקלחים, ארוחת הצהריים. במקום נמצאת שם שני uh, מתחמי צ'ילאוט, uh, אאוט יעני מרבץ, אזורי מרבץ עם uh, מוזיקה וכזה, אמבטיות קרח וכו', כל זה יהיה שם.